ליהנות מהחיים ולחיות בלב שקט עם נטלי. החברה המובילה בשירותי הרפואה הדחופה בישראל. היום גם אתם הצטרפתם לעשרות אלפי המנויים הפרטיים ברחבי הארץ הנהנים משקט נפשי וביטחון מלא בזכות נטלי ושירותיה. מאז 1990, בעזרת הצוות המיומן והטכנולוגיה המתקדמת בעולם, אנו מספקים ייעוץ וטיפול רפואי מקצועי ברמה הגבוהה ביותר, 24 שעות ביממה, 365 ימים בשנה. Welcome. אנחנו שמחים שבחרתם גם אתם להצטרף למשפחת נטלי סקיולייף. אנחנו נעשה הכל בכדי שתוכלו להמשיך לחיות בכיף ובלב שקט. המוקד הרפואי של נטלי עומד לרשותכם כל ימות השנה, 24 שעות ביממה. המוקד מאויש על ידי צוות רפואי מקצועי הכולל רופאים, פרמדיקים ואחיות. בזכות מערכות המחשוב המשוכללות ועדכון ההיסטוריה הרפואית שלכם, מתאפשר לצוות נטלי להכיר את מצבכם הרפואי באופן אישי ומעמיק, ולספק את ההנחיות הנחוצות באופן מיידי ומדויק. מכשירי הניטור של נטלי הם המתקדמים ביותר, וכל יחידה נבדקת בקפדנות לפני המשלוח אליכם. מכשירים אלה מאפשרים לכל אדם לבצע באופן עצמאי, נוח וקל בדיקת EKG ולשדרה אל הרופא במוקד. במקרה של הזקת אמת, נשלח המוקד בהתאם לצורך אמבולנס, רופא או ניידת טיפול נמרץ. את הבדיקה העצמית הפשוטה רצוי לבצע אחת לחודש, על מנת לפעול במיומנות בעת הצורך ולאפשר לנו לעשות את הטוב ביותר עבורכם. דוקטור גרויסמן, מדוע חשוב לנו לבצע את הבדיקה העצמית באופן קבוע? כמובן, אם בן אדם יודע לעשות בזמן אמת, בזמן לחץ, EKG, מה שצריך, הרבה יותר נוח להבחן, הבחנה מדויקת. לפני ההתקנה יש לאפס את הזיכרון על ידי הוצאת הסוללות המותקנות בגב המכשיר והכנסתן חזרה למקומן. הפרידו בעדינות את מגן הפלסטיק השקוף שעל גב המדבקה והצמידו מתחת לפטמה הימנית והשמאלית. בזמן תחושה של אי-סדירות בקצב הלב, יש ללחוץ על כפתור ההקלטה. לאחר כ-5 הקלטות, יש לשדר את המידע למוקד על ידי לחיצה על הכפתור העליון. אנו עומדים לרשותכם בכל שעה ובכל מצב על מנת לסייע ולהעניק ייעוץ רפואי אחראי ומסור כדי שאתם תוכלו לחיות בלב שקט. אנחנו רוצים להודות לכם על הבחירה בנו ועל הנכונות לתרגל אחת לחודש. נטלי סקיולייף, לחיות טוב יותר בבית.